היום רציתי להסביר איך העולם מתנהל, איך העולם עובד. מה זאת אומרת? ברב דסלר כתוב שיש סרט, הוא מביא רמב"ן. אנחנו רואים סרט מסוים, אבל בעצם מה שבאמת קורה זה מה שמתנהל מאחורי הקלעים. ואין הרבה פעמים קשר למה שאנחנו רואים לבין מה שמתנהל. לדוגמה, אדם חוצה את הכביש, לא במעבר חצייה. הוא נדרס ומת. תשאל אדם למה הוא נדרס ומת, אז הוא יגיד לך, כי הוא חצה, לא חצה במעבר חצייה. האמת שזה השקר. כי אלף חצו לפניו ולא נדרסו. האמת זה לראות את האלוקות. הוא מת כי הוא אכל תבל לפני שנה ונגזרה עליו מיטה. וראו שהוא לא יחזור בתשובה והיה לו מהלך שלם. והשם מעביר אותו כאן, לא במעבר חצייו, שיהיה לנו מקום לטעות. מה הולך פה? יותר מזה. פנתה אליי מישהי בארצות הברית, שהציעו לה לעשות, היא מארגנת שיעורים מדי פעם, יש לה בית גדול, והציעו לה לעשות שיעור אצלה בבית של איזה מרצה, בלי לאסוף כסף, בלי, נקי, לפי שיטתם. ו... הסתפקה, הסתפקה וסרבה. היא שאלה אותי אחרי זה, שפגשה אותי באחת ההרצאות, אם זה נכון. כי דיברתי על הנושא הזה של מה זה זיכוי הרבים, בעיקר ערב ראש השנה. אז אמרתי לה, תראי, את צריכה להבין מה היה שם. אותה רבנית שהתקשרה אלייך לבקש ממך לעשות את ההרצאה אצלך בבית, זה לא היא התקשרה, אלא בורא עולם דרכה התקשר אלייך. והוא שאל אותך, תגידי לי, את רוצה להכניס אותי אלייך הביתה? ואת הסתפקת ואמרת אולי כן, לא שחור לבן, אבל אמרת לו לא, לא. אז היא נורא נבהלה. אמרתי לה, למה את נבהלת? זה העולם. העולם בהתנהלות האמיתית שלו זה לא כמו שאנחנו רואים. אנחנו צריכים להבין שהמערכת היא מערכת אלוקית. אין כזה דבר שאתה פוגש סתם מישהו. אין כזה דבר שאתה שמעת מילה מסוימת סתם, ודווקא אתה עד כדי כך. כשאדם רואה קשת בענן, שזה לא סימן טוב, אסור לו לומר לחבר שלו, תסתכל, הנה קשת בענן. אפילו שיש על זה ברכה, לא. כי לך יראו את הקשת בענן, ולא לו. לא. המערכת היא מאוד מדויקת, והיא מתנהלת באופן כזה, שביום שאני מתחיל להשכיל ולהבין איך היא מתנהלת, החיים שלי נראים אחרת. לדוגמה, אדם... מתבונן בחיים, הרבה פעמים אנחנו שומעים גם מאנשים מאמינים שהם אומרים, טוב, הוא נפל לקליפות, טוב, היצר הרע לו נותן לו לעבוד את השם, טוב, עד עכשיו הוא, הוא לא רצה לחזור בתשובה ופתאום כן, עד עכשיו הוא לא התבונן ופתאום... זה ממש לא ככה. הבעל, ש... הבעל שם טוב אומר שזה כפירה. זאת אומרת, יש רק מערכת אחת שהיא מערכת של הטוב האלוקי. והוא אוהב אותנו אהבה שאין לה סוף. והוא שופך עלינו את האהבה הזאת בלי סוף. אמרתי באחת ההרצאות פה שבטח כבר שמעתם שהרגש שה המרכזי שיורד בבריאה זה אהבה, ולכן כולם מחפשים אהבה. עד כדי כך שכשאדם נכשל במעשה שהוא אסור כנגד התורה, צריך לדעת שהשם ממשיך לאהוב אותך. ולא נפסק שום דבר באהבה שלו, ולא השתנה שום דבר באהבה שלו. יש דבר אחר, יש דבר שהוא נקרא הת... התאמה, או נקרא ניקיון. לדוגמה, יש לי חבר שפעם עבד במפעל של לוויינים, של מערכות חלל, והוא אמר לי שיש חדרים נקיים שאתה לא יכול... זה הכל עם, עם ואקום, ואתה עם בגדים מיוחדים, כל, כל כולך, ואסור שיהיה פירור אבק, כי פירור אבק על צ'יפ מסוים, שאתה אמור להכניס אותו בצורה מדויקת למערכת, עלול עלו, עלו, עלו להרוס לוויין שלם שעולה מיליונים. אני לא מבין בזה, אבל ישר זה הקפיץ לי, כשהנשמה של האדם אמורה להתחבר עם האלוקות כבר בעולם הזה, כבר בעולם הזה, היא חייבת... להיות מותאמת או מושווית לצורה האלוקית. ככה כותב הרבי הרב יהודה הלוי אשלג. הוא כותב שהיא חייבת להשתוות ולהיות בהשאבת, בהשוואה והתאמה מוחלטת לאלוקות. לכן, איך עושים את זה? עושים את זה שאני מתנהג על פי הדברים שהוא אמר לי. רחום, חנון, ערך אפיים, רב חסד ואמת. זאת אומרת... כשאני חי את האלוקים, ואני מקיים תורה ומצוות, ואני הולך על פי התורה ושומר שבת, אבל, אבל יש לי לדוגמה איזשהו יצר נורא למשהו, משהו שהוא נגד התורה. לדוגמה, אני פוגש את זה הרבה, הרבה בארצות הברית, אבל גם בארץ יש את זה. בארצות הברית הרבה מכורים לוויד, למה שנקרא גראס. במדינות מסוימות זה פתוח, אין לך בעיה להשיג את זה, לקנות את זה, זה בסדר, קליפורניה וכולי, כולם בתוך הדבר הזה. וכששואלים אותי בשיחות האם זה מותר, אני אומר, תראו, תסתכלו דבר אחד, במקום להיות מכורים לאלוקות, אתם מכורים למה? לדבר חיצוני. ויותר מזה, כתוב שהעיקר של האדם זה הדעת שלו. אז אם אתה מקהה את הדעת שלך, שלושה שם, כתוב ששלושה שם, שלושה שם אוהב אותם. מי שאינו כועס, מי שאינו משתכר, ומי שאינו מעמיד על מירותיו. שימו לב, שלושתם זה עם מידה מרכזית של דעת, כי שיכור הדעת שלו פגועה. כעסן, אין לו דעת באותו זמן, וכן הלאה. אז איך אתם, בעצם מה אתם אומרים? אתם אומרים, לא, אנחנו אלוקים, אנחנו רוצים אותך. אנחנו נלך בדרכך, אבל מה? אתה תשב על כיסא בצד, חס ושלום. אתה לא תהיה מרכז החיים שלנו. כי איך אתה יכול לדבר עם האלוקים? איך אתה יכול ללמוד תורה? איך אתה יכול לחיות בעולם הזה כשאתה מכור למשהו אחר? ויש דברים נוספים יותר גרועים ופחות גרועים, למדע, למשל אדם שמכור לכבוד. כל מערכת החיים שלו, אני פוגש כאלה, כי באים אליי זוגות, ואתה רואה שה... הבעל או האישה, לא נעים להגיד כגבר, אבל כגברים האגו שלנו מנופח מאוד מאוד בעולם הזה לצערנו, מחפשים כבוד וזה משפיע על כל המערכת בבית, בהתעצבנות על כל דבר, בהתעצבנות על הילדים, והיא לא אמרה לי ככה, הוא השתיק אותי, שולחן שבת, אני לא דיברתי את הזמן הראוי לי, ובעבודה גם וכן, אדם מכור לכבוד, אז הוא לא מכור לבורא עולם. בעצם מה שאני רוצה לומר זה שברגע שאני יודע שיש אלוקים וכל הדברים המסביב הם באים שבאים לעשות לי הפרעה להתחבר עם האלוקים. ברגע שאני מכור לכבוד או לכסף או למוזיקה או לאוכל או לספורט או לסיגריות או לסמים או לכל מה שיהיה ויש דברים יותר גרועים. פגשתי אישה שבעלה מכור להימורים, הוא מרוויח המון, אבל הוא מהמר סדרתי, הוא מפסיד המון, וזה עובר לדברים אחרים, ואין חיים. כל הדברים, והאנשים האלה יכולים להיות אנשים שומרי תורה ומצוות. קל וחומר, מי שלא, ברגע שאני לוקח את הדבר הזה ולא שם את האלוקים במרכז חיי, האהבה של האלוקים ממשיכה לזרום אליי. בלי סוף, רואים את זה. אנשים שממרים והולכים נגד רצון האלוקים. בעולם הזה ועושים דברים קשים, אף על פי כן, הם קמים בבוקר ויש להם עסקים ויש להם אישה ויש להם בעל ויש להם ילדים והחיים שלהם מתנהלים כביכול, הכל בסדר. אז האהבה ממשיכה לרדת. אני צריך לדעת דבר אחד, שכל עוד שאני לא מתאים את הצרירות, אני לא מנקה את הגרגירים של הלכלוך והאבק שלי מעל ה... אני לא יכול להתחבר עם האלוקות, לכן שאלו אותי לא מזמן על הנושא של גיהנום. אם יש גיהנום, אז אמרתי שכן. אז אמרו לי, כן, אבל אתה מדבר רק מאהבה. אז אמרתי, בוא אני אסביר לכם משהו. גיהנום זה לא בעולם הבא, זה גם שם, אבל הגיהנום של האדם מתחיל פה. כשאדם חי לא בהשוואה והתאמה לאלוקים, פה בעולם הזה, יש לו כבר את הגהנום, אז בראש שלו יש לו כל מיני דמיונות. והמדמק, כמו שרבי נחמן אומר, שזה היה סערה של האדם, מושך אותו לכאן. והוא חי, ההוא הכעיס אותי, וההוא עשה לי, וההוא פגע לי, וההוא יגנוב לי, וזה ייקח לי, וההוא ככה, ואני כבר פה חי בגהנום, ואם אני גם לא חי ככה, אלא כבר יותר מתון... עדיין אין לי השוואת הצורה לאלוקים, אז אני דואג מהרבה דברים אחרים, זה מפרנסה, זה מהמנהל בנק, וכן הלאה, והגהנום מתחיל פה. אדם שרוטן הרבה, אדם שחי פה עם מחשבות, אפילו אחת רעה על מי שהוא. אז בעצם הוא תקע לו את החיים פה, וזה הגהנום שלו, הוא יכול להתקדם. וזה ממשיך עם האדם, כי אין השוואת הצורה. ברגע שאני בא ואומר רגע אחד, למה אני אמור להיות מכור? לאלוקים. מה אמור למלא אותי? האלוקות. למה? כי אני חלק אלוקא ממעלה, נשמה שלי אלוקית. אני אמור להתנהג כמו האלוקות, זאת אומרת שאני אמור לחשוב עליו בכל מה שאני עושה. אני אמור לחשוב עליו לפני שאני עושה משהו. האם זה לרצונו? האם זה נכון לפי מה שהוא הנחה אותי? האם זה ישמח אותו? ברגע שהאדם הולך בצורה הזאת ומתחיל להתבונן על החיים שלו והוא רואה כמה שמתי את האלוקים במרכז חיי וכמה אני שם אותו על ידי, אם בכלל, ואני עובד אותו. לדוגמה, שאלתי שאלה, נניח שעכשיו היה מתגלה לכם פה אליהו הנביא, ואומר לכם, תראו, עכשיו ברגע זה, אם אתם מתים, אתם מוכנים למות, יהיה לכם מקום. גד, מקום חשוב בגן עדן. האם אתם לוקחים את זה או לא לוקחים את זה? קפצו ואמרו לי, ודאי שלוקחים את זה. אמרתי, תתבוננו איזה יופי. אתם בכלל לא חיים את האלוקים. אתם חיים את המקום שלכם בגן עדן. זה ממש לא עבודת השם. הייתם צריכים מיד להגיד, מה פתאום? מה פתאום? אני רוצה רק שהשם יהיה בתוכי. אני רק רוצה לעשות שמח לשם יתברך. אני רק רוצה לייצג את השם יתברך בשמחה. אני רק רוצה לתקן את המידות שלי כדי שיהיה נחת רוח לשם יתברך. ברגע שאדם חי בצורה הזו, אז זה כבר אחרת. למה? כי הוא הכניס את האלוקות למרכז חייו. וזה בכלל לא משנה אם אני לפני ראש השנה, או יום הכיפורים, או מה שיהיה. ברגע שהאלוקות הוא מרכז חיי, ואני רוצה רק להשוות את הצורה שלי לאלוקות להיות כמוהו, ואני מחפש את הדרכים שהוא נתן לי איך להיות כמוהו. איך להיות כמוהו. זה כתוב בתורה, כתוב בספרי המוסר, בספרי החסידות והקבלה וכולי וכולי וכולי. וכו וכו'. ברגע שאני מחפש את הדרך הזו ומתאמץ לדרך הזו, אז בעצם החיים שלי הם חיים נהיים חיים אלוקיים. חיים של מה? שאני יכול לבוא ולהסתכל על מצב כמצב, כאתגר, לא כבעיה, לא כקושי. רוב האנשים שקורה, נגיד, באו אליי זוג, שהבת שלהם מאוד חולה. אז מדברים על זה שכל הזמן יש בעיה ויש בעיה, והאימא כבר אומרת שהיא רוצה למות לא עליכם ולא עלינו, במילים האלה. ואתה אומר, רגע, בואו נעדן את ה... אתם צריכים להבין, זה יוצר מציאות המילים וכולי. ברגע שאתה אומר, מראה להם ואומר, רגע, שנייה אחת, אין לכם פה בעיה. יש לכם מצב לא נוח, אבל יש לכם משימה אלוקית במצב הזה. במצב הזה אתם אמורים לייצג את האלוקות. אתם אמורים להתנהג בביטחון. אתם אמורים לקחת ולהתפלל יותר טוב. אתם אמורים במקום שאתם נמצאים בבית החולים אולי לעזור לאחרים שלא כל כך מכירים את עזר מציון, או לא כל כך יודעים איך להתנהל במערכת הרפואית. אנשים קצת יותר פשוטים, או אנשים מבוגרים שקשה להם וכולי. יש לכם פה מצב, <coughs> ברגע שאני מסתכל על החיים כך, ואני יודע שאני אמור להשוות את הצורה שלי, אני הכנסתי את האלוקות לתוך מרכז חיי. וכשהאלוקים בתוך מרכז חיי, שום דבר אחר לא מסית אותי. ואם הוא מסית, אני מיד חוזר לזה. הרבה פעמים אדם עובר דברים בחיים שלו, עושה מעשים לרצון או לא לרצון, ידיעה או לא ידיעה, ואז הוא משנה את החיים שלו, משנה את מהלך החיים, כמו שאני עשיתי בסביבות גיל 30, מתחיל לחשוב בצורה אחרת, להתנהל אחרת. ללכת אחרת ולדבר אחרת ולחיות בצורה שונה ממה שחייתי קודם. ויש מה שנקרא עזרה גדולה, בא להיטהר, מסייעים בידו, יש עזרה מאוד גדולה. והרבה דברים שעברו עליך, אתה שוכח אותם, ברוך השם, ואתה נכנס למערכת חיים יותר, אני קורא לזה, יותר קדושה, יותר נקייה, יותר מכוונת, מפוקסת למרכז משהו. אחרי זה במשך השנים, פתאום בורא עולם מתחיל להחזיר לי כל מיני דברים שהיו בדמיונות של פעם. ואני, אדם שואל, אני פוגש הרבה בעלי תשובה, גם אני, בחוויה שלי חוויתי את זה, שואל למה? התשובה היא פשוטה. רוצים להגיד לך, תראה, אתה עדיין מכור לחלק הזה, עד עכשיו עזרנו לך, בוא תמאס אתה בדבר, ותבין שהדבר הזה הוא לא בעצם המרכז. מה שאתה מכור אליו, זה לא המרכז של החיים שלך. בוא תהיה מכור לאלוקות. ברגע שאדם חי כך, חיים שלו נפלאים. תודה רבה.